אז אנחנו עושים קצת, אנחנו נעשה קצת שינוי בפאנל, ואנחנו נעבור, לשרון איתן. שרון היא דוקטורנטית, גם אוניברסיטת בר אילן פה שולטת. דוקטורנטית במסלול המשולב במחלקה לקרימינולוגיה באוניברסיטת בר אילן. היא קרימינולוגית בהנחיה של פרופסור נתי רונל. היא קרימינולוגית שיקומית במקצוע שלה, מלווה תהליכי שיקום והחלמה של נשים נפגעות סמים ונשים נפגעות עבירות מין. ושרון, הכותרת של ההרצאה שלה, מחיפוש סיבה למציאת משמעות, מסע רוחני של נפגעות טראומה מינית. דובר מקודם על רוחניות, ועכשיו זה נכנס אלינו ככה מכיוון אחר. אז שרון, בבקשה. המצגת שלך, אני לא אמורה להיות פה, לקחו לי פורטה, זה לא פורטה שלי בהכרח. מה, מה? שאלה כן פתוחה, נו, איפה היא? אני לא רואה אותה. אוקיי. רגע, הנה, מעולה. רגע. התחלנו, יופי. התחלנו. אוקיי, שלום, צהריים טובים. אז כמו שרותי אמרה, כבר דיברנו כאן על רוחניות, וספציפית, לא במקרה, ידידי היקר טולי פלין דיבר על זה. שנינו הולכים דוקטורנטים בהנחיית נתי רונל. אמרתי, נתי מקודם קצת מרגישה כמו פרדו בלדתם, זה שאנחנו מרצים בנפרד, חריג אצלנו. אני לוקחת את זה לכיוון של נפגעות אלימות מינית, והמחקר כולו הוא למעשה, המטרה שלו היא להניח בסיס לפיתוח תיאוריה, שתיקרא ויקטימולוגיה רוחנית. המחקר הספציפי הזה מתייחס אל מציאת המשמעות. אני רוצה ממש ככה לצלול לתחתית המצגת ששואלת על, שאומרת שהאדם מחפש משמעות, אני מקווה שאנחנו בדף הזה, זה בדף השני. האדם מחפש משמעות, ואנחנו אומרים שהאדם הפוסט-טראומטי מחפש משמעות רוחנית. ולמה דווקא משמעות רוחנית? זו שאלה שנתקלתי בה הרבה, מה בכלל הקטע הזה עם הרוחניות, ולמה אנשים, למה אתם כאילו, מה הקטע הזה? אז הקטע הזה מבחינתנו הוא כזה, אני חושבת שבהתחלה הזו הייתה, אני מצטערת אם אני לא זוכר את השם נכון, דוקטור טלי גל, שדיברה על, שהביאה את הצירים של נפגעי עבירה, ושנפגעי עבירה בכלל, שדיברה על התהום הזה שנפער. והתהום הזה והריק הזה שנפער אצל נפגעי עבירה, הוא כל כך גדול והוא כל כך תהומי, ויש איזה קרע אדיר וניתוק שטולי גם דיבר עליו, הניתוק הזה גם של האדם מעצמו, גם של האדם מהסביבה שלו, וגם של האדם מכל מה שהוא מעבר לו, מהכוח העליון, מהאמונות הבסיסיות שלו, מהערכים הבסיסיים שלו. בעצם השבר הוא כל כך גדול, ואצל נפגעות אלימות מינית, אני קצת רוצה להימנע מלעשות השוואות, אבל אני בכל זאת אגיד, אצל נפגעות האלימות מינית, ייתכן שהדבר הזה הוא גדול יותר, מפני שאלימות מינית פוגעת בנקודה מאוד מאוד בסיסית של המהות שלנו כבני אדם, של המהות החברתית שלנו ושל המהות שלנו בכלל, שהיא נקודת החיבור. אלימות מינית היא חיבור בכוח, היא חיבור בכוח. ומשהו באמונות הבסיסיות של האדם נפגם קשות, מעצם האלימות הקשה הזאת. המודל מציאת המשמעות מדבר על כך שיש משמעות גלובלית, שאומרת שיש לנו אמונות וערכים, שאותם אנחנו בעצם יוצקים אל תוך הנסיבות, ומתוכם אנחנו גוזרים את המשמעויות למצבים שאנחנו נקלעים לתוכם. אז כך שאם מערכת הבסיסית נפגעה בדרך כלל בגיל כל כך צעיר, ההתחלה היא שם ואחר כך זה כבר רוויקטימיזציה, אם המערכת האמונות נפגעה בגיל כל כך צעיר, זה צובע כבר את כל שאר התפיסות ואת כל הפרשנות לכל שאר הנסיבות, מתוך אותה נקודת מבט של הקורבן, מה שאנחנו קוראים לו ריכוז עצמי וריכוז עצמי קורבני, נקודת מבט של קורבן שרואה את כל החוויות שקורות אותו כבר כקורבניות. השאלה שקורבן שואל את עצמו, ואולי השאלה שהכי מאפיינת קורבנות, היא למה זה קרה לי? אנשים שואלים את עצמם ולא סתם, וקורבנות בוודאי, וקורבנות של אלימות מינית, שאלימות מינית כרוכה בכל כך הרבה אשמה ובושה והאשמה עצמית, למה הדבר הזה קרה לי ואיך הייתי יכולה למנוע את זה? יש עניין של אשליית שליטה, של אם הייתי עושה ככה, אז אולי זה לא היה קורה, אם הייתי עושה ככה, אולי זה כן היה קורה, אולי היה קורה אחרת. איך הייתי יכולה למנוע? אז אותה אשליית שליטה שמתבטאת בשאלה למה, אני חושבת שאפשר לעבור, כן? שנייה, אני בודקת שזה אכן זה. כן. לא, לפני כן, לא משנה. למה? אז אולי פספסתי אחת. אחת השאלות, כמו שאמרתי, שאלה למה, מה שקורבנות
אני קצת אספר על המחקר, המחקר פנומנולוגי, האוכלוסיות המחקר היו נשים שעברו אלימות מינית וראו ברוחניות חלק מההון ההחלמתי שלהם, ואולי אפילו הדבר העיקרי בהון ההחלמתי שלהם, מטפלים עם זיקה רוחנית שנתנו איזשהו הסבר על ה... שנתנו את נקודת המבט הטיפולית על טיפול עם זיקה רוחנית, גם סיפרו את הסיפור של החוויה שהם עברו כמטפלים, וגם של קורבנות שהם טיפלו בהם, ומנהיגים רוחניים שנתנו את האינפוט המתודולוגי יותר, לא המתודולוגי, יותר של התורה הרוחנית שלהם. אז אלה, וגם של אנשים שפונים אליהם לעזרה ולייעוץ, איך הם מתנהלים עם זה, ומה השקפה שלהם על אלימות, על טראומה בכלל ועל טראומה מינית בפרט. אז אחד הדברים שבאמת שמעתי יותר מאנשים זה את המעבר הזה משאלת למה לשאלת למה. משאלת למה במובן של מדוע לשאלת למה במובן של לשם מה. מה אני יכולה לעשות עם זה עכשיו? קיבלתי לימונים, האם אני עושה מהם לימונדה או האם אני מחמיצה פנים? קיבלתי לימונים מקולקלים, אז אולי אני בכלל או זורקת אותם לפח או לא יודעת, משתמשת בהם לניקוי האסלה. מה אני עושה עם מה שקיבלתי בחיים? ומה אני עושה עם זה מתוך הבנה ומתוך הכרה שאין לנו שליטה על מה שקורה לנו. לפחות לא על רוב המקרים. עכשיו, מה שהופך אנשים, אחת ההשערות שמה שגורם לאנשים להיות פוסט-טראומטיים, לעומת אנשים שחוו טראומה ולא חווים פוסט-טראומה, זה תחושת הרציפות, זה כבר היה בשקף הראשון, אבל לא חשוב, תחושת הרציפות. זאת אומרת, התחושה שהחיים הם ניתנים לשליטה ולניהול, התחושה שהחיים הם מובנים, ההבנה של החיים ויציקת המשמעות. כשאדם יוצא לעצמו משמעות, ואם זה מתוך אותה משמעות גלובלית, אז הוא יכול לפרש את הנסיבות אחרת. במובן הרוחני של הדבר, והמשמעות הרוחנית שאנחנו מדברים עליה, ולמה דווקא משמעות רוחנית? בגלל שהקרע הוא כל כך, כל כך גדול, ויש פער בין ה... זאת אומרת, אני אומר את זה ככה, בפגיעה, באלימות מינית בכלל, יש איזשהו מפגש עם המוות. יש תחושה, גם תחושת האובדנות שמגיעה עם זה, וגם המקום הזה שהוא כל כך בודד, כמו שקרמי דיברה עליו, הוא כל כך לבד, ויש מקום של איזשהו מערכת יחסים עם האין, עם הרק, ויש איזשהו הכרח לצאת ולחפש משהו מעבר, כי כל מה שקורה בעולם הזה, הוא צבוע באכזבה מאוד מאוד גדולה. אז יש חיפוש אחרי משהו שהוא מעבר לעולם הזה. והמשהו הזה שהוא מעבר לעולם הזה הוא כמו שאנחנו קוראים לו אלוהים כפי הבנתנו. כל אחד מפרש בצורה שנראית לו את אלוהים. לרוב האנשים יש תפיסת אלוהים. אני עוברת נראה לי כן שכבר רלוונטי של העניין השלוש עמדות. לא משנה, כבר איפה אנחנו. אני בא להשתחרר מסבל, אבל... כן, לא חשוב שיהיה. בעניין העמדות, בכל זאת. אני רוצה להגיד לכם שאחד האנשים שראיינתי, הוא רב מאוד דוב מפורסם, אמר לי כזה דבר. הוא אמר, בעניין של... בנוגע לאדם הסובל, יש שלושה מצבים. אחד, או שבן אדם סובל ולא יודע למה, סליחה, ויודע למה הוא סובל, ואז אין בעיה. או שבן אדם הסובל סובל, לא יודע למה הוא סובל, ואז זה הכי גרוע, כי הוא בעצם סובל והוא כרוך בסבל. או שהבן אדם סובל, יודע שיש איזושהי משמעות לסבל שלו, אבל לא יודע מה המשמעות. ולפי דבריו, רוב האנשים נמצאים במקום הזה. אני יכולה להגיד לכם שגם המחקר הראה את זה באופן, על אף שזה לא מחקר כמותני בשום צורה, הוא הראה את זה באופן די מובהק, שרוב האנשים אמרו לי, רוב האנשים אמרו, אנחנו יודעות שיש סיבה, לא בטוח שאנחנו יודעות למה, אבל ברור לנו שיש סיבה, וברור לנו שהסיבה הזאת היא לא סתמית, אלא היא סיבה שכרוכה בדברים שהם מעבר לעולם הזה, מעבר להבנה שלנו, מעבר לתפיסה שלנו, וקשורה לאיזושהי תמונת עולם גדולה הרבה יותר, מעבר לתפיסת האדם הפרטי. אז במקום הזה של השלוש עמדות האלה, זה מנוסח ככה כשלוש תמות של הטלת ספק בדברים שקורים, של אמונה, אמונה שיש איזשהו, יש איזושהי משמעות אבל לא יודעים מה, וידיעה. ויש נשים שאמרו לי בצורה ברורה, אנחנו יודעות למה זה קרה לנו. אז נשים נתנו הסברים כמו באמת המשכיות של חיים קודמים, וכמו איזשהו חוב קרמטי שהן היו צריכות לשלם, וכמו איזשהו מסר שהן צריכות להעביר לעולם, ויותר אולי מכל דבר אחר, איזושהי התעוררות רוחנית. אני כן יכולה להגיד לכם, כי ככה חובה את זה הרבה, את התזוזות הלא נוחות האלה למשמע הדברים האלה, שנשים אמרו בפירוש, אם הייתי, מי שאמרה לי את זה ככה בצורה כל כך ברורה, היא אמרה, אם הייתי אומרת את הדבר הזה ליד פמיניסטיות, היו רוצחות אותי בדם קר. הדבר הזה שהתכוונה עליו זה שהיא אמרה, הנשמה שלי בחרה את זה. אני יודעת שהנשמה שלי בחרה לעבור את זה. זו בחורה שהיא עברה התעללות קשה מאוד על ידי אביה, כשהיא הייתה בת כמה חודשים, יש לה זיכרונות של זה. היא שורדת זנות, מכורה נקייה, והיא אמרה, אם הייתי, ומגדירה את עצמה כפמיניסטית, ועדיין היא אומרת, אם הייתי אומרת זה ליד פמיניסטיות,
היו רוצחות אותי בדם קר, אני יודעת שהנשמה שלי בחרה את זה, לעבור כאן איזשהו מסע, לעבור את הדבר הזה, אולי כדי שאני אתעורר, אולי כדי שיקרה משהו אחר, לא ברור לי מה, למה, אבל אני יודעת שזה ככה. אז אחד הדברים גם שנשים דיברו עליו הכי הרבה זה העניין הזה של התעוררות, וההתעוררות שבסופו של דבר המטרה שלה היא להשתחרר מסבל, לצאת ממקום שבו הבן אדם נמצא בתוך אותו ריכוז עצמי שלו, בתוך המקום שהוא סובל ושכל העולם צבוע בתוך הסבל שנובע מתוך הכאב הגדול הזה, ומחפש את המשמעות, המשמעות, אני חושבת שאנחנו במשמעות האולטימטיבית, אבל לא חשוב, אז יאללה. אין, אנחנו משמעות אולטימטיבית. המשמעות האולטימטיבית שאנשים דיברו עליהם ממש בצורה של קונצנזוס, הייתה להעביר את זה הלאה. להעביר את זה הלאה מבחינת לתת לעולם. ואני מחזירה אתכם לנקודת החיבור הזו שאמרתי שבאלימות מינית היא נפגעת בצורה כל כך קשה. מבחינת הלתת לעולם, יש פה נקודה של חיבור אחר. זה חיבור שהוא כבר מתוך בחירה, זה חיבור שהוא בשליטה, זה חיבור שהוא מתוך נתינה, חיבור שהוא נותן משמעות. לתת הלאה, לתת לעולם, כמובן שיש מחקרים רבים שמדברים על זה, על עבודה התנדבותית, על עבודה של נתינה ועל עבודה של להעביר הלאה את מה שיש לכם, גם בהקשר של מכורים וגם בהקשר של, קורבנות. מה שמיוחד וחדש כאן זה באמת העניין הזה של התפיסה הרוחנית. זה לא סתם להעביר את זה הלאה, זה להעביר את זה הלאה כשליחות, זה להעביר את זה הלאה כי זה מה שקיבלתי מבורא עולם, מהטבע, מהקרמה, מכל מיני הגדרות שונות ומשונות שאנשים הגדירו את הכוח העליון על פי הבנתן, ולא רק אנשים, גם המטפלים והמנהיגים. להעביר את זה הלאה כדי להתחבר לעולם, כדי להיות שייכת, כדי להיות חלק מהדבר הגדול הזה שנפגע, מהשלמות הזאת של העולם שנפגמה שמה. אז כמה זמן יש לי? יש לי מלא זמן. אז איך אנחנו מיישמים את הדבר הזה? קודם כל, אני חושבת שאחד הדברים החשובים, לשים לב שחלק מהון החלמתי הוא רוחניות. נשים, כמו שאמרו לפניי, לא רק נשים, סליחה, אנשים בכלל שבאים לטיפול, לא משאירים את הרוחניות שלהם מחוץ לדלת. רוחניות היא משהו שהוא מאוד מאוד בסיסי בערכים ובמשמעות הגלובלית שאנשים נותנים לקיום שלהם, שאנשים נותנים לתפיסות שלהם ושאנשים יוצקים לתוך אירועי החיים שלהם. אז רוחניות היא חלק מאוד מאוד משמעותי מזה, וכשאנחנו ככה מתעלמים מזה או כשאנחנו לא נותנים לזה שום מקום, אז זה נדחק הצידה, ואנחנו צריכים להבין שלפעמים שיש משהו בתפיסות רוחניות שהוא לחלוטין לא רציונלי, או יכול להיות לחלוטין לא רציונלי, לפעמים זה מאוד רציונלי, לפעמים זה מאוד לא, אבל זה גם מצד אחד כן רציונלי או לא רציונלי, ומצד שני גורם משפיע ביותר על החלטת החלטות ועל קבלת החלטות, האם אני כן אלך להתלונן, האם אני לא אלך להתלונן, כי מבחינת הערכים שלי איפה זה מסתדר, האם זה הגיע לי כעונש, האם זה לא הגיע לי כעונש, האם אני עכשיו עושה את מה שנכון בעיני בוראי, או האם אני משלמת על משהו שעשיתי כי זה מגיע לי, כי ככה זה צריך להיות. אז זה מניע מאוד מאוד חזק בהתנהלות של קורבנות. אז אני חושבת שזה פחות או יותר הדבר הכי חשוב שיש לי לומר, ואפילו שיש לי שתי דקות, אני אסיים בזה. תודה. תודה, כרמית. תודה רבה לשרון. נראה לי נורא מעניין לעשות אצל פרופסור רונל לדוקטורטים. ובכלל, הקרימינולוגיה, אני אומרת את זה כמשפטנית, אני כל פעם מחדש לא מבינה למה אנחנו לא לומדים גם את זה, ולמה זה לא הולך ביחד. בטח ובטח מי שחוקר פגיעה מינית, אבל לא רק, בהכל. טוב, אז האחרונה חביבה, ואנחנו אפילו נצליח לייצר שיח, אז תחשבו על שאלות. הצלחת? אז בינתיים, בזמן שאתה מעלה את זה, אני אציג את בתמי, דוקטור בתמי ברוט. ממונה ארצית על נפגעי עבירה בפרקליטות המדינה, עומדת בראש יחידת הסיוע הארצית לנפגעי עבירה בפרקליטות, שזה שיש שם יחידה זה כבר דבר חיובי וחשוב. דוקטורט של בתמי, בדומה לדוקטורט של כרמית, עסק בצדק מאחה לנפגעות ולנפגעי תקיפה מינית, בהנחיותו של פרופסור אורי ענאי ופרופסור לסלי סבא, ותכף תתחיל כשנצליח הנה, יופי, בתמי בואי. רק על זה בדיוק מחיאות כפיים, את יכולה לסיים פה. שלום לכולם, אני מקווה שזאת הבעיה הטכנית האחרונה, כי הייתה לנו איזושהי בעיה במצגת. בכל מקרה, אני אתחיל בסיפור שקרה לי כשהייתי פרקליטה צעירה בשנת 2005 בפרקליטות המדינה במחלקה הפלילית. היה ערעור של פוגע בעבירות מין, המערער,
שפגע, הוא היה ילד אומנה, והוא פגע באחות שהייתה בבית של האומנה, והוא בעצם, הוא פגע במינית, והוא קיבל עונש שהוא כולו היה שיקומי. חוץ מדבר אחד, שגם אפשר לראות בו פנים שיקומיות, סכום לא מאוד גדול, אבל סכום יחסית משמעותי של כמה עשרות אלפי שקלים, שבית המשפט המחוזי פסק שהוא צריך לשלם לנפגעת העבירה, שהייתה אחות האומנה שלו. ואותו בחור החליט שהוא מערער, הוא היה בן 20 בערך, 22 אולי, באותו זמן של הערעור, ואני הייתי צריכה להופיע בערעור הזה, אבל גם הייתי צריכה לעדכן את נפגעת העבירה, לא רק לגבי הערעור, אלא לגבי זה שהוא ערער על בעצם הרכיב העיקרי שהיה משמעותי מבחינתה. ואני חשבתי שהיא מאוד מאוד תהיה נסערת מהבשורה הזאת, והופתעתי לשמוע שהיא אומרת, טוב, לא אכפת לי שהוא מערער, לא אכפת לי אפילו אם יפגעו בצורה כזאת או אחרת ויורידו את הפיצוי, מה שכן אכפת לי זה שבית המשפט יגיד אמירה ברורה, שהוא יגיד אמירה ברורה לאותו פוגע, לאותו אח אומנה שפגע בי, שזאת אחריות שלו לפצות אותי ולשלם לי את הפיצוי הזה. ופחות משנה כל הדברים מסביב. הסיפור הזה ועוד כל מיני אינטראקציות כאלה ואחרות עם נפגעי עבירה בעצם גרמו לי להתחיל לחשוב שאולי התפיסה שבה אנחנו, החברה או הרשויות, תופסים את הנושא של צדק היא שונה מהעיניים של נפגעות עבירות מין. אני יכולה לספר את הסוף של הסיפור. מה קרה? למה זה לא עובר? לא, כי צריך להוריד את המצגת. שנייה, רגע, רגע. אוי, טוב, לא נגמרו הבעיות עם המצגת, אז בינתיים אני אנצל את הזמן בשביל לספר את סוף הסיפור. הערעור הזה נשמע, העמדה שלנו, של המדינה, של המחלקה הפלילית, הייתה מאוד ברורה, שאין שום סיבה לוותר ולהוריד ולו משהו מהפיצוי הזה, ובית המשפט העליון הלך איתנו לאורך כל הדרך, לא רק שהוא אמר שיש רכיב משמעותי שיקומי גם לאותו פוגע, אלא יש משמעות לכך שהפוגע עצמו יעבוד כדי לשלם את הפיצוי. זאת אומרת, זה לא נער בן 14 נגיד, שלא יכול לשלם את הפיצוי, אלא זה אדם שיכול לשלם את הפיצוי, ולכן יש משמעות לכך שהוא יעבוד, ואכן, ולא הוריד לו שקל מהפיצוי, זאת אומרת, הערעור שלו נדחה לחלוטין, ובאמת, בסופו של יום הוא שילם. אבל הנפגעת גם קיבלה באמת את האמירה שהיא רצתה. היא, בסיפור הזה, הרגישה שנעשה צדק בעניין שלה. ושוב, פחות עניין אותה, העובדה שכל שאר הרכיבי האנישה היו רכיבים שיקומיים, הוא לא נכנס ליום אחד לכלא, אבל זה היה הדבר המשמעותי מבחינתה, ולכן בסופו של יום היא כן חשה שנעשה צדק בעניין שלה. המטרה של המחקר שלי הייתה להבין מהו צדק למעשה ביניהם שנפגעי העבירה, ולא סתם נפגעי עבירה, אלא כפי שאמרתי, נפגעי עבירות מין. רקע קצר, ננסה לעשות רקע תיאורטי שכבר קרמית נגעה בזה, וגם מן הסתם כולכם מכירים היטב, פגיעה מינית היא אחת העבירות או אחת הפגיעות היותר מדוברות ולצערנו הרב גם היותר רווחות במדינה שלנו וגם בעולם כולו, אבל היא עבירה בעלת מאפיינים ייחודיים. אני לא אדבר כמובן על ההגדרות שלה בחוק וכולי, אבל אני רוצה קצת לדבר על המאפיינים ממש בקצרה. קודם כל היא פגיעה מאוד מאוד שכיחה. אנחנו רואים אותה, ואני חושבת שכל גורם שעובד, בין אם הוא גורם רווחתי ובין אם הוא גורם משפטי, יכול להיווכח שאין אוכלוסייה שהיא חסינה מפני הפגיעה הזו. אם בעבר אולי היו תפיסות שגויות, שבעיקר פגיעה כזאת מתרחשת במצבים סוציו-אקונומיים נמוכים, או באוכלוסיות חלשות, ממש לא נכון.
אני לא מאמינה איזה מקרים אני רואה, וכל פעם אני מופתעת מחדש. אל הפגיעה הזאת נלוות תחושות קשות מאוד של בושה, של אשמה, של סטיגמה חברתית, ובעצם הנפגעים הם גם נפגעים מכל האוכלוסיות, כמו שאומרים, ללא הבדל דת, גזע ומין, אבל מקובל לראות בעבירות האלה עבירות שקשורות למגדר, שבבסיסן יש חוסר איזון מובנה בפערי הכוחות, זאת אומרת, פערי כוחות מובנים. לא יודעת למה זה מופיע ככה, אבל לא נורא. טוב, זה מה שאנחנו מצליחים כרגע, ננסה להסתדר גם עם זה. חוץ מהמאפיינים הייחודיים של הפגיעה, בעקבות הפגיעה נוצרים אצל הנפגע כל מיני צרכים, ממש קשת שלמה של צרכים. בספרות המחקרית זיהו שתי קטגוריות מרכזיות של צרכים. כשקטגוריה אחת מדברת על צרכי הישרדות, מה זאת אומרת צרכי הישרדות? זה יותר הצרכים המיידיים. הדבר הראשון שנפגע עבירת מין צריך זה להרגיש ביטחון. להרגיש ביטחון בכך שהוא לא צפוי לפגיעה נוספת, והוא מוגן בצורה כזאת או אחרת מפני האדם שפגע בו, והצרכים הנוספים קשורים לצרכים של צדק. מה זאת אומרת צרכים של צדק? אפשר למנות שורה ארוכה של צרכים, ואני מקווה שאתם יכולים לראות אותם פה, חלקם, זה לא כולם, אבל זה בגדול אשכולות הצרכים המרכזיים, הם גם לא כתובים לפי איזשהו סדר חשיבות, או העוצמה שבה הם מופיעים אצל הנפגעים, אבל אנחנו יכולים לראות הרבה מאוד נפגעים שזקוקים להשבת השליטה, השליטה שנלקחה מהם עם הפגיעה. בנוסף, יש לנו גם צורך בהכרה, בפגיעה, לקיחת אחריות על הפגיעה, מתן קול, בין אם זה לספר את הסיפור שלהם באופן לא שיפוטי, במקום לא שיפוטי, ובין אם זה מתן קול ושיתוף בהליכים, הליכים משפטיים כלשהם. יש גם צורך של שיקום וחידוש מערכות יחסים, לא תמיד בהכרח עם הפוגע עצמו, לפעמים כן, אבל גם יכול להיות עם הסביבה, הקהילה, המשפחה, וכמובן יש צורך בתיקון, תיקון הפגיעות שנגרמו בעקבות מעשה העבירה, וסיגור, קלוז'ר, מה שאנחנו קוראים לו. זאת אומרת, לשים את הפגיעה מאחוריי, כך הם אומרים. למעשה, אני חיפשתי, כרקע למחקר שלי, חיפשתי מחקרים שעסקו בנושא הזה. איך נפגעות תופסות צדק? זאת אומרת, מהי תפיסת הצדק של נפגעות? וחיפשתי לא רק תפיסת צדק, את מחקרים שעסקו בנקודה הזאת, תפיסת צדק שנפגעות עבירות מין, אלא גם חיפשתי התייחסויות להליכים שקיימים, לדוגמה, הליך פלילי והליך של צדק מאחה. ומה שמצאתי זה שלמעשה המחקרים שכבר קיימים בתחום הזה, קודם כל הם מעטים מאוד, שמדברים בדיוק על הנקודות האלה, ומה שהם מצאו זה שנפגעים בדרך כלל מה שהם מבקשים זה איזשהו צדק פרטי, אישי שיתאים למקרה האינדיבידואלי. התפיסות שלהם במחקרים עצמם שילבו כל מיני אלמנטים שזה אלמנטים של גמול ואיחוי, וכשמסתכלים בתוך המחקרים האלה רואים שלמעשה מה שנפגעים מבקשים זה שיינתן מענה לצרכים שלהם. טוב, אז אנחנו נעבור מהר, זה, אז יש לנו כאן בעצם איזשהו סיכום קצר של המחקרים, אבל בואו נעבור למחקר שאני עשיתי. אני רוצה לומר קודם כל שהייתה לי הזכות שבמחקר הזה, שהוא חלק מהמחקר שלי לדוקטורט, ינחו אותי שניים מאבות המקצוע שהיום נתנו להם כבוד לשני האבות, שזה פרופסור אורי ינאי ופרופסור לסלי סבא. אז באמת הייתה לי הזכות ללמוד מאבות המקצוע, וזו באמת הייתה חוויה ועדיין חוויה משמעותית ביותר. אבל מה שאלתי את עצמי במחקר? שאלתי את עצמי, מתי נפגעי עבירות מין, נפגעות עבירות מין, ירגישו שנעשה צדק בעניינם? האם זה יהיה מתי שהמדינה תאמין להם? האם זה יהיה כשיוגש כתב אישום נגד הפוגע? אולי רק כשהוא יורשה? אולי כשהוא ירצה את העונש שלו, יקבל עונש משמעותי? אולי בכלל זה קשור לעניין של פיצוי? אולי מתי שיפצו אותם? אולי אם זה פיצוי משמעותי, האם זה מהנאשם או מהמדינה?
אולי דווקא סיפור של סיפור הפגיעה שלהם יגרום להם לתחושה של צדק, ואולי משהו אחר שבכלל לא חשבתי עליו. איך בעצם התבצע המחקר? קודם כל המחקר הזה היה מחקר איכותני, שהכלי שהשתמשתי בו היה רעיונות עומק. פניתי, הכנתי איזשהו בכתב פנייה, ובעצם ופניתי לאוכלוסיית המחקר שלי. מי הייתה אוכלוסיית המחקר שלי? אוכלוסיית המחקר שלי הייתה נפגעות תקיפה מינית או נפגעים, גם פניתי לנפגעים, בסופו של דבר ענו לי רק נפגעות, והנפגעים היו נפגעים שכבר פנו לאיגוד מרכזי הסיוע, הפקדתי למעשה את המכתב הזה באיגוד מרכזי הסיוע, ונפגעים שהסכימו להשתתף במחקר ולקיים איתי ראיון, בעצם פנו אליי, היה שם את הטלפון שלי, והם פנו אליי, וכמובן שקיימתי את הרעיונות פנים אל פנים, אז עוד לא היינו, עוד היינו רחוקים מאוד מתקופת הקורונה, לא יכולנו לחלום על מצב כזה. היו לי בחלק הזה של המחקר 9 מרועיינות, כשמתוכן ההתפלגות יצאה מאוד מעניינת. קודם כל, 6 מתוכן זה היה פגיעה על ידי פוגע בתוך המשפחה, ו3 היה פגיעה על ידי פוגע זר. זה ממש התחלק לשליש, לשליש, ש3 הגישו, לא הגישו בכלל תלונה, 3 כן הגישו תלונה ועברו סוג של הליך פלילי, לא בכולם ההליך הפלילי התחיל והסתיים בהגשת כתב אישום ובהרשעה, ו3 מתוך הנפגעות שפנו אליי עברו תהליך של צדק מאחה. גם מעניין היה לראות, ואת זה לא רשמתי כאן, אבל 4 מתוך 9 הנפגעות עשו איזשהו תהליך של חיפוש צדק פרטי, אם אפשר לקרוא לזה, ובעצם יזמו איזושהי אינטראקציה עם הפוגע שלהם, או כתבו לו מכתב, או ביקשו להיפגש איתו, או ביקשו שהמשפחה תעשה איזשהו מפגש של אימות, או דיון על הפגיעה הזאת שקרתה. אז אני ממש, אוקיי. ואני עוברת לממצאים. הממצאים במחקר היו מאוד מעניינים, במיוחד בהקשר שהם ממש התיישבו בצורה כמעט מושלמת עם המחקרים הקודמים, מה שסקרתי לכם בקצרה קודם. קודם כל, התפיסות שלהם, זה היה מעניין, כששאלתי אותם, מה זה צדק בשבילך? היה להם מאוד מאוד קשה להגדיר את זה, זה היה כאילו מושג מופשט. הם התחילו לנסות להסביר מה זה צדק ברמה המופשטת. אבל כששאלתי אותם, מתי את תרגישי צדק? מהו צדק במקרה שלך? בעצם, כל אחת מהן אמרה שתיארה איזושהי פעולה חיצונית שצריכה לקרות כדי שהיא תרגיש צדק. אבל כשבדקתי את התמות של הדברים שהם אמרו, למעשה התברר שכל אחת מהן הגדירה צדק בהתאם לצרכים שנוצרו אצלה, הצרכים האינדיבידואליים. למשל, אחת מהן אמרה, שהיא חושבת שהמערכת של הצדק, כמו שהיא נראית היום, היא קרסה. הפרדיגמה לא מתאימה יותר. בעיקר על פגיעות שקשורות ליחסים בין אנשים שמכירים, ומה כן היא תרגיש צדק, אם היא תוכל להגיד לו שהוא פגע בה, והוא יוכל לקחת אחריות ואפילו להתנצל, את ההתנצלות אפילו לא רשמתי פה, וזה נראה לי משהו שהוא הכי צדק, זה מה שגבי אומרת. נפגעות אחרות אמרו שצדק זה כשהסביבה והפוגע יכירו בפגיעה. נפגעת אחרת דיברה על אחריות, על לקיחת אחריות, ונפגעת נוספת דיברה על פיצוי כספי. היא אומרת, אני ארגיש שצדק נעשה גם במובן של את יודעת מה, גם של פיצוי כספי, אני אצטרך משהו מעשי. שימו לב שבעצם ההגדרות של הצדק הם, כשבודקים אותה ממש את התמות לעומק, רואים שהן מתקשרות באופן ישיר לאותן צרכים של נפגעות. עכשיו, במסגרת המחקר הזה, כפי שאמרתי לכם, אני גם בדקתי את התפיסות שלהם, את העמדות שלהם לגבי הליך פלילי וצדק מאחה, והממצאים היו מעניינים מאוד, כי לפעמים נפגעות אמרו, אוקיי, הליך כזה ואחר כן יכול להתאים לצורך שלי או למקרה שלי או לא יכול להתאים, אבל תמיד ההתאמה התבססה שוב על מתן מענה לצרכים. למשל, מישהי ששללה אפשרות מבחינתה לפנות להליך פלילי, היא אמרה, כי ההליך הפלילי לא ייתן לי את מה שאני רוצה,
הוא בעצם לא יאפשר לקיחת אחריות אמיתית של הפוגע. ולכן מבחינתי זה לא מתאים. זאת אומרת, שוב אנחנו מגיעים למקום הזה של מענה לצרכים. גם בהקשר של צדק מאחה, יש כאלה שאמרו, טוב, אני לא חושבת שזה יכול להתאים במקרה שלי, או כן יכול להתאים, ושוב הכל כתלות במתן מענה לצרכים הייחודיים והספציפיים שנוצרו אצל כל אחת מהנפגעות. אני לא יכולה להמשיך לפרט, אני ממש מסיימת, אז זה כבר, אנחנו בשקף האחרון, למעשה, מהממצאים של המחקר עולה, שכדי לאפשר לנפגעות עבירות מין תחושה של צדק, אני חושבת שצריך לעשות כמה דברים. דבר ראשון, זה מתן אפשרות בחירה לנפגעת, באיזה הליך היא מעוניינת לבחור. והמשמעות היא שאנחנו צריכים לפתח כל מיני סוגים של מענים. כי גם אם נטייב מאוד מאוד את ההליך הפלילי, שהוא בוודאי כן מתאים לחלק מהנפגעות, עדיין יהיו נפגעות שזה לא יהיה האפיק שיענה על הצרכים שלהם, ולכן הם לא ירצו לבחור בו. הדבר השני הוא, שאנחנו נדאג בכל אפיק שלא בוחרים לתת מענה לצרכים של נפגעות, לפי הצרכים שדיברנו עליהם קודם. ויש עוד שני דברים שהם מאוד משמעותיים, שאני ראיתי שזה גם צורך של נפגעות שצריך לענות עליו, מתן התייחסות הוליסטית ולמעשה לגבש איזושהי מעטפת של מענים. מה זאת אומרת מעטפת של מענים? גם בהקשר המשפטי, בוודאי, גם בהקשר החברתי קהילתי וגם בהקשר הטיפולי. אם אנחנו ניצור מעטפת כזו של מענים, נאפשר אפשרות בחירה ונדאג למתן מענה, אני חושבת שנפגעות יוכלו לחוש צדק בעניין שלהן. תודה רבה.